תודה. היהוד. עכשיו חוזים. עורכת הדין גאולה זלצמן שיושבת איתי כאן, היא מומחית בענייני חוזים, ואנחנו נקדיש את הדקות הקרובות לחשיבות הנושא הזה, שעל פניו נדמה שהוא מובן מאליו. אם כך, מדוע בתי המשפט מלאים באנשים מתוסכלים שמוציאים הון עתק על מאבקים בגלל שהם או חתמו יותר מדי מהר או לא חתמו בכלל? ראשית, אנשים לא חושבים שהם בכלל צריכים לחתום על חוזים. החוזה מקבל איזשהו דימוי של 40 עמודים מסובכים שרק עורכי דין יכולים להבין בו, וזה בכלל לא נכון. אנשים יכולים לחתום על חוזים פשוטים, בני עמוד אחד, 2 עמודים, בשפה פשוטה שמובנת לכל אחד, ובכך להגן על עצמם מפני דברים שאנחנו לא יכולים לדעת מה יקרו בעתיד. כשמדובר בעסקאות גדולות, כשמדובר במכירת דירה, קניית דירה, מכירת עסק גדול, זה ברור מאליו, הרי כולם יודעים שבמקרים האלה חותמים על חוזה. מתי אנשים חושבים שאולי לא צריך או מוותרים על זה? אני אתן לך דוגמה קטנה מחיי היום-יום. את רוצה למכור את הרכב שלך, מגיע קונה פוטנציאלי, רואה את הרכב, מסכמים על מחיר. אני מניחה שבדרך כלל את לא חותמת איתו על חוזה, פשוט הולכים למוסך, לא הולכים למוסך. עושים בדיקה, כן, עושים העברה בדואר ונגמר. נכון, וכמובן משלמים את הכסף, לא פחות חשוב. למה? למה לחתום חוזה פה? אבל גם פה לוקחים פיסת נייר, כותבים את שמות הצדדים, את המחיר המוסכם, ושוב, דוגמה קטנה, נניח שאותו קונה פוטנציאלי אומר לך, אני אוריד לך איזה 4,000 שקל במחיר, אבל לא ניקח את האוטו לבדיקה. תורידי לי במחיר. ואת בתור מוכרת אומרת, יכול להיות רעיון לא רע, אני ארוויח אומנם קצת פחות, אבל אני חוסכת לעצמי את הזמן. אם לא תעגני את זה במסמך כתוב, יכול להיות שעוד חודש, חודשיים, 3 יבוא אותו קונה, יגיד, רגע, מכרת לי רכב לא תקין, אני רוצה את הכסף שלי בחזרה. ומה תגידי לו אז? אתה יכולת לקחת את הרכב לבדיקה, הצעתי לך, סירבת, הורדנו במחיר. איפה כל זה כתוב? זו מילה שלך נגד מילה שלו. בכלל לא בטוח שדברים כאלה יתקבלו אחר כך, אם חס וחלילה זה יגיע לבית משפט. בשעה שאם את מראה לו את המסמך, הנה כתבת, הייתה לך את היכולת לבחור. בחרת שלא לקחת את הרכב למוסך, כמו שאומרים, בעיה שלך. סביר להניח שאם גם יהיה מכתב כזה, אז הוא פשוט לא יבוא אליי מלכתחילה כדי לדרוש את הכסף. אז אנחנו מראש נמנע את ההגעה לבית המשפט, נכון? דוגמה נוספת, רובנו נוטלים משכנתה, מה לעשות? הסכם המשכנתה הוא הסכם באמת מסובך, קשה מאוד להבין בו דברים, אפילו לעורכי דין. יש סעיף מאוד חשוב, מאוד קטן, אבל מאוד חשוב בהסכמי משכנתה. זה הסעיף של ביטוח החיים. אני לא יודעת אם אנשים יודעים, מצפים יודעים, אבל אנחנו צריכים לעשות ביטוח חיים, לשלם עליו קצת יותר פרמיה, ולמה הוא טוב? במקרה של חס וחלילה מוות של הלווה או בן זוגו או בת זוגו, או מחלה קשה, חברת הביטוח בעצם נכנסת בנעלינו ומשלמת במקומנו את יתרת תשלומי המשכנתה. בין אם נשאר הרבה כסף לשלם ובין אם נשאר מעט כסף לשלם. דוגמה מהחיים, לא מזמן גם פורסם בעיתונות. זוג עולים חדשים שלקחו משכנתה והאישה מה לעשות חלתה במחלה קשה. ולא יכלו לעמוד בהחזרים. לא יכלו לעמוד בהחזרי המשכנתה למרבה הצער, והבנק רדף אחריהם. הבנק לא ידע אותם שבהסכם המשכנתה יש את סעיף הביטוח, והם, בגלל שהם גם לא כל כך הבינו טוב עברית, לא קראו על מה הם חותמים. הם נאלצו, בעקבות לחץ הבנק, למכור את הדירה, נקלעו לחובות קשים. בסופו של דבר האישה גם נפטרה. לאחר מכן, ולאחר שהוחזרו החובות, הבעל הלך להתייעץ עם עורך דין. ואז הסתבר שהוא בכלל לא היה צריך למכור את הבית, לא להיכנס לחובות ולא כלום. הבנק נתבע לדין, ובימים האלו יצא פסק דין שחייב את הבנק לשלם פיצויים גבוהים מאוד לאותו אלמן, בסדר גודל של 100,000 שקלים. זהו? לא יודעת, עוגמת נפש כזאת, במשך שנים להחזיר חובות ולחיות עם הלחץ הזה, כשהכל יכול היה להיפטר ביום אחד? לצערי, על עוגמת נפש לא מקבלים פיצוי בבית המשפט, אבל מקבלים פיצוי על הפסד נטו. אבל המקרה הזה יכול היה בכלל לא להגיע לערכאות. א', אילו מישהו היה טורח לידע את בני הזוג על אודות הסעיף הזה של ביטוח החיים, ואם הם עצמם היו מודעים לכך בקריאה, אז אולי עולה חדש קצת קשה לו יותר, אבל אדם שאינו עולה חדש יכול לקרוא את ההסכם, נכון, הוא לא יבין הרבה דברים, אז שילך לאיש מקצוע, והוא יסביר לו, לשאול את השאלות לפני. זה כל כך חשוב משום שזה יכול לפתור לנו הרבה בעיות לאחר מכן. נניח שאת מזמינה עכשיו איזה אינסטלטור להחליף את הצנרת בבית. על זה תעשי חוזה?
על מה שאתם מסכמים בסלון שבוע לפני תחילת העבודות, שהוא מחליף 2 שירותים, צינור מחבר וכולי, עבודות שאמורות להימשך חודש ימים ולעלות כך וכך. תעגני את זה? ראשית, אני לא מציעה כל יחסים שיש לך עם איש מקצוע לעגן בחוזה, זה לא ריאלי. אבל לגבי אינסטלטור או כל שיפוצניק אחר, אני באופן אישי מחתימה על חוזה. כן, ומבחינתי, אם מישהו מהשיפוצניקים שעבד אצלי בבית, כשאני שיפצתי, אם הוא היה מסרב לחתום על החוזה, זה מבחינתי כבדהו וחשדהו, אולי יש לו מה להסתיר, אולי הוא לא רוצה שידעו דברים מסוימים. אני מחתימה על חוזה, בהחלט. עכשיו, נכון, כשהאינסטלטור בא לתקן לך נזילה קטנה באסלה, את לא תחתימי אותו על חוזה. מה שאני מציעה, אבל במקרה כזה, כשאת משלמת, קודם כל, לקחת חשבונית וקבלה. אני מאוד לא אוהבת את כל תן לי מזומן ואני, איך אומרים, מתחת לשולחן. ברור, זה כסף שחור, זה בניגוד לחוק. זה כסף שחור, זה בניגוד לחוק, אבל בואי נחיה, אנחנו חיים בעולם, זה קורה. אני מציעה לקחת קבלה וחשבונית ולשמור אותה. לשמור את הדברים האלה. למה זה טוב? א', משום שאם יבוא הבן אדם ויגיד, לא שילמת לי, הנה ההוכחה שכן שילמתי. דבר שני, נושא של האחריות המקצועית. יש כל מיני תיקונים שיש להם 3 חודשים, 4 שנה אחריות, אז הדברים האלה כתובים בחשבונית. גם אם זה לא כתוב, אני לא יכולה לזכור מתי אותו אינסטלטור היה אצלי בבית, אבל בחשבונית כתוב את התאריך. כן. אז אני יכולה להשיג הרבה מידע מאותם דפים קטנים, שאגב, גם אם זה לא מוגדר אולי כחוזה, כמו שאנחנו מדמיינים חוזה, זה מסמך מאוד מאוד חשוב, ואני מציעה לצופים לשמור את כל המסמכים האלה, קבלות, חשבוניות, 7 שנים לפחות, נכון, זה קצת אולי מהמסע בקלסר, לא נורא, אחרי 7 שנים אפשר לזרוק. כשזה מגיע לקלסר, כשזה מגיע לקלסר. זה במגירת תיוק. זו סוגיה בפני עצמה, אבל 7 שנים זו התקופה הרגילה להתיישנות. לאחר עבור 7 שנים, כבר אי אפשר לתבוע אותך, משום שעבר פרק הזמן. אז אני שומרת את קבלות חשבוניות, חוזים הללו, במשך 7 שנים באיזשהו קלסר צדדי, ולאחר 7 שנים אני עושה ניקיון, כן. לא צריך, ואני מדברת כאן על הדוחות של ישראכרט וויזה. באמת? בהחלט. חשבונות בנק, חשבונות טלפון, חשמל, ארנונה. כן, אני מניחה שזה כבר כמה קלסרים, אבל זה נותן שקט. אני חושבת הסוגיה שיהיה לך שקט בחיים ולא תהיה מוטרד בגלל זוטות, זה דבר מאוד חשוב. כן, אחרי זה יצטברו לך רעלים, תצטרך לעשות ניקוי. רעלים הם גם נפשיים ורגשיים לגמרי. ברור, דיברנו על זה. טוב, בחוזה שלנו עם ערוץ 10 רשום שעכשיו אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, ואנחנו ממלאים אחר החוזים שלנו. אז תודה רבה לך, עורכת הדין זלצמן, על הדברים האלה. שמחה. אנחנו נעשה הפסקת פרסומות, ואחר כך נצא לטייל בעולם עם מיכאל שיחור, נבקר במיוחד בפסטיבלים. בחוזה.